אבל עכשיו אנחנו עם קילפיון, כמו שאמרתי, הם מוצאים את הדיסק הזה, והוא הגיע אליי דרך ווילי אודו, הבחור שם עם השפם, היחיד עם השפם. ובואו נראה מה הם כותבים. זה שיר שקוראים לו שהטורטיה תתהפך. כשאומרים טורטיה בצ'ילה או בארגנטינה לא מתכוונים לדבר הזה שפרנס כמה אנשים פה בתל אביב איזו תקופה, מתכוונים יותר לפשטידה, פשטידת תפוחי אדמה בדרך כלל. אז כשהטורטיה תתהפך, הכוונה שהעולם יתהפך. אז המילים די straight forward, כמו שאומרים. אני כשהייתי קטן, היה את הקטע הזה שממש עשה לי שמחה בלב, אני מדבר כשהייתי בן 8, 10, 35. התרגום קצת לא רואים אותו, אז אני אקריא אותו. מתי יוצא אלוהים שהטורטיה תתהפך, שעניים יאכלו לחמים ועשירים חרא של סוסים. טוב, אבל יש עוד פסקה שאני, בעצם זה זו שאני הכי אהבתי, שזה מה שמר עגבניה שיושבת בניחותא בגינה, ופתאום בא בן זונה, מכניס אותה לקופסה ושולח אותה לקרקס. היה משהו כשהייתי קטן, כשהייתי שומע את היחו רפוטה שזה, עשה לי נורא, כאילו שמחה מהפכנית בלב. אז בואו נשמע אותם. אני לא רוצה להגיד לכם שתשירו עם המוזיקה, אבל אם תרצו תשירו עם המוזיקה, כי אתם תלמדו על השלב הזה כבר את המנגינה, ואם לא אז תשירו בלב. בואו נראה את השיר. אני צריך אייפון. Pisan los caminantes, la hierba de los caminos, la pisan los caminantes, y a la mujer del obrero la pisan 4 tunantes de esos que tienen dinero, y a la mujer del obrero la pisan 4 tunantes de esos que tienen dinero.